מעט מורבידית, בכל זאת מדובר על אישה מאוד גדולה שסיימה את חייה במוות בטביעה. מומלץ לאנשים שבא להם ככה להתחבר לעצמם באיזה רגע קצת כבד. אז אם אתם אנשים שפתאום לפתע לא ישנים בלילה, או שאף פעם לא קראתם ספר של וירג'יניה וולף, שעכשיו נהייתה נורא פופולרית, זה הזמן. הספר השני הוא אנטיתזה פשוט לספר הראשון. הספר הזה נקרא תנועה אחת לא נכונה, והוא של סופרת צעירה וחדשה ששמה מירב עוז. הספר הזה, כמו העטיפה המגניבה שלו, הוא ספר פשוט כיפי, קליל, מצחיק, מספר על קרני, בחורה שאת חייבת להכיר באופן אישי, גם קרני קצת דומה. היא מגיעה לתל אביב, לעיר הגדולה, היא עובדת במשרד פרסום עתיר תקציבים, היא תקציבאית מאוד בכירה. החיים שלה זה בעצם החלום שהיא תמיד רצתה לחיות אותו, כלומר משרד פרסום גדול, עבודה מגניבה, אקשן, כל העניינים. כמובן שלא הכל ורוד בחיים כמו שאנחנו יודעים, היא מגיעה למשרד, תככים, מזימות, בלגנים, בחורים, עניינים, הידיד ההומו, שתי הכוסיות מהמשרד השני, כל מיני דמויות נורא מצחיקות. ולצד החיים המקצועיים, גם בחיים האישיים שלה לא תמיד קל, במיוחד שהיא מתאהבת בצלם שקוראים לו גיא, צלם אופנה, שהוא קצת בן אדם, בוא נגיד, עליות ומורדות. זה בעצם ההגדרה שלו. מישהו אמר שירת הסירנה? קצת... לא שירת הסירנה, לא באווירה שירת הסירנה, כלומר אפשר למצוא את הקשר, דמויות טלוויזיות, אבל זה ספר שהוא כתוב בצורה הרבה יותר מצחיקה וכלילה, הרבה יותר קולט, סגנון אחר לגמרי, ספר שהוא כתוב קצת כמו סדרת טלוויזיה, שאולי יום אחד תהיה. הנה, המלצה, ואם עושים, אז אני מבקשת שיעברו אחוזים מהישר לשרי שביט, שהמליצה, היא הייתה הראשונה. באמת ספר שווה. אוקיי, אז לכו על זה, ועכשיו... לפוביה שלך. כן, קצת בקבוקים קטנים לא הזיקו לאף אחד. נגיד בוקר טוב לאביטל בן חיים מהצוות הבית של בני בי, מה שלומך הבוקר? מצוין, נפלא, בוקר טוב. בוקר טוב, אז לא בשביל